לפני כל זה, הגברת הראשונה של העיתונות העברית, אשר השכים מקום כדי להביט ענה וענה על הזירה ולעשות בשבילנו קצת סדר במבול האירועים, מגישת שבע בכאן 11, הגברת איילה חסון. בוקר טוב, איילה. היי, בוקר טוב, בוקר טוב. לפני הכל, גדי, לפני הכל, באמת. אני מאוד אוהבת היסטוריה, קוראת היסטוריה, על ההיסטוריה, חופרת. על ההיסטור. כן, על ההיסטור, מה שנקרא. ועידת ואנזה ב-1942, קראנו פרוטוקולים, למדנו עליה, ראינו סרטים, גם כל מיני סרטים דוקומנטריים שנעשו על האירוע הזה, ועכשיו יש עוד סרט, או שזה סרט מהעבר, ועכשיו הוא משום הבייס, קוראים לו הוועידה. כן, נזכיר למאזיננו, זו הוועידה שבה הוחלט על הפתרון הסופי, ושהייתה אמורה להישמר בסוד. כן, עכשיו זה מדהים, קבוצה של אנשים, בכירי השלטון, עם צלחות פורצלן, אוהבים מוסיקה קלאסית, מתאחדים ומדברים בקור ורוח מקפיא דם על הפתרון הסופי, איך לחסל את היהודים. רק אני מזכירה לכולנו, לא בדקו מי, מה, מו, כלום, שום דבר. יהודים, enough. גם דיברו מה נעשה עם מעורבים כאלה שהתחתנו, ודור שני ודור שלישי. רק תזכורת, כן. מבט על כל האירוע. אז אני ברשותך, גדי, אני כן נסערת בגלל עמי אשד. כן. עמי אשד בעצם הוא פוטף מלא לחלק מסבל, עזוב אותי פוליטיקאים, עזוב אותי כל אלה. סבל עצום שעבר על הרבה מאוד תושבים שעל לא עוול בכפם נתקעו שעות בפקקים ונאלצו, אתה יודע, חלק מהם בפרץ של אטרף. עכשיו מותר להפגין, אנחנו מדברים על זה, זה זכות בסיסית וכולי. אסור לחסום, בטח לא שעות, נתיבי תחבורה ציבוריים במדינת ישראל. עמי אשד ברוב חוצפתו עמד לבוש מדהים, אפילו אנשים מהמחנה ההוא העירו לו על זה, אייזנקוט למשל. כן. לבש מדהים וסיפר לציבור שהוא בגופו ובאידיאולוגיה שלו דרשו ממנו לשבור ראשים ורגליים. תראה לנו הוכחה, אם מישהו דרש ממך לשבור ראשים ורגליים תביא לנו הוכחה. נכעס על זה מאוד. מה זה הדבר הזה? אז אפשר גם בלי לסבור הוא בונה רגליים. על זה שהעיתונות ברובה פשוט לא תשאל שאלות. זה הבעיה, זהו. אז אני ראיתי אתמול גם בפריז עוד כמה סרטונים, איך המשטרה בשלטון מאוד דמוקרטי. צרפת, ערב דמוקרטיה. שוויון חירות והחווה, כן? מי מעז להתעמת מול שוטר? השוטרים ממעלות מפרקים אותם. חלילה, עוד פעם, אני נגאלת מאלימות לפה ולפה ולפה, אבל בואו לא נמכור לנו סיפורים. ועכשיו יש היום דיון בממשלה, והכל עניין של פריימינג. תראה איך מציגים את זה לציבור. אם אתה קורא את הכותרות או שומע את הידיעות, הממשלה מעזה להביא את גלי בערב מיירה ולהכין לשאלות קשות. איזה פריימינג, איך... תשמע, הכל איך מציגים את הסיפור. תשמעי, הנתינים שהם שרי הממשלה, הם, כן, אם הם רוצים הבעיה, להתווכח הבעיה, עם הריבון, זה... שזה גלי בערב מיירה, אז את כן, יודעת, אבל... לפני מלכת אנגליה, קודם כל עומדים כן, עד שהיא מתיישבת. שנית, את השאלות מגישים לדובר של המלכה, והיא תחליט למה לענות, לא? איזה דובר, רשמי או אלה שעובדים בתקשורת? או גם וגם. אני כל פעם מתפתה להזכיר שמות, הפעם אני אעמוד בזה. אוקיי, יופי, בדיוק, כולם יודעים אותו. תורה, אני לומד. לא, זה לא, זה פשוט מבזבז את האנרגיה למקומות לא נכונים. כולם יודעים הכל, כולם חכמים וכולם נבונים. העניין הוא הפריימינג, איך מתארים, איך מספרים את הסיפור? הרי הסיפור הוא לא בין בערב מיירה לשרי הממשלה. הסיפור בין בערב מיירה אלינו, הציבור, היא חוטאת כלפינו, היא עפה על עצמה הגברת הזאת, ולא סופרת חלקים נכבדים בציבור הישראלי. זאת הבעיה, לא הבעיה שלה מול הממשלה. אחר כך אומרים לנו, אתם רוצים למנות מינויים לא סבירים ושאף אחד לא יבקר אותם? היא מינוי לא סביר. היא לא מבינה בתחום, שמו אותם רק, שמו אותה שם. זאת מקורבת של גדעון סער, ששמו אותה פשוט לבצע משימה פוליטית. אבל זה לא מעניין אותם כל הדיבורים האלה. אני מזכיר שהיא הייתה רדומה וישנה כל הזמן שהייתה פה ממשלת האיחוי ריפוי שיסוי. היא לא מעניין אותה בכלל. היא סופגת את כל זה,
כי הקפה בבאזל ביום שישי מוחל הכפיים. זה בעיה, היא לא מבינה איזה ציבור ענק, אני לא בעיה שלי מול שרי הממשלה, אני לא רוצה ששרי הממשלה יכתיבו, ואני לא רוצה שהיא תכתיב, אני רוצה שהיא תסביר לנו, לציבור. אני ראיינתי ביום חמישי בחורה שהייתה 3.5 שעות בפקק בתוך האיילון, היא הייתה בדרך לבקר את אחותה שמאושפזת בסיכון ביחילוב. זה לא הגיע לשם. וסיפרה על האקרף שהייתה סגורה בו בתוך... למה היא... למה זה היחס כזה? ואז יחס... לא רק על הגס לפי ההתנתקות, גדי. אין ספור דברים. אין ספור פעמים. אני אוסיף סיפורון. אני הייתי בניחום אבלים ביום שישי בבוקר. סיפרו לי על מישהו שלא הצליח להגיע, מישהו עם חום שלא הצליח להגיע הביתה באותה שכונה, מפני שליד הבית של גילה גמליאל חסמו את הדרך וזמברו בזמבורות. זה מספיק סתם משפחה רגילה, לא צריכה להגיע לבית חולים, לא עם חום. משפחה רגילה עם ילדים שקלועה בתוך האוטו כמה שעות. עכשיו, אוקיי, תפגינו, המשטרה, אתם חוסמים, תפנו כל כמה זמן את הציר, תתנו לרכבים קצת להשתחרר, אחר כך יחסמו עוד פעם, אחר כך תשחררו עוד פעם. מה זה? ולמה המשטרה ישראל? אני אגיד לך, אם אני מבין נכון את סוג המחשבה הפראית של אהוד ברק, אז הוא אומר, ככל שאנחנו נגביר את הסבל של האוכלוסייה, הכעס יפנה נגד הרפורמה. אני חושב שהוא פשוט עושה טעות בחישוב. אני לא חושבת שזה... אבל הרי ככה זה ההיגיון של הסרבנות. ההיגיון של הסרבנות הוא כזה. אנחנו נאיים עליכם שיחידות עילית של צהל ישותקו, אנחנו נשרוף את המועדון, אלא אם כן, תעבירו את הרפורמה. זה משהו אחר. לגרום סבל לציבור, אני חושבת שהם כולם קלטו... לגרום סיכון ביטחוני לציבור. שזה לא כל כך טוב, שזה פטנט שהציבור תולד ממנו ולא מוחל איזה כפיים. ועכשיו אני לא צריכה תשובה מאהוד ברק, אני צריכה תשובה מגלי בערב מיירה. את תסביר, איך היא אומרת? השוטרים זה החלטה שלהם. כאילו שאנחנו לא יודעים שהמשטרה עובדת אצל הפרקליטות. כמו שאומרים לי בצער, שוטרים רבים. גברתי, את עובדת אצלנו. את עובדת אצלנו, את לא נבחרת. ואני רוצה להזכיר שאת רמת העזות מצח שיש בתשובה שלה, שהמשטרה מחליטה בעצמה, הרי כשהמפכ"ל פיטר או העביר מתפקידו את עמי אשד, היא התערבה בניגוד לחוק, בלי שום סמכות, ואמרה לו, לא, אתה לא תפטר אותו, אתה תחזיר אותו. אז המשטרה, היא עושה מה שגלי בערב מיירה אומרת, כשגלי בערב מיירה רוצה, ודרך אגב, הפשלה הזאת היא של המפכ"ל, שהיה צריך להגיד לגבירתי, עם כל הכבוד, זה לא עניינך, אני מקבל הוראות מהממשלה. הוא פוחד מהם. הרי מה היה הסיפור האמיתי עם עמי אשד והמפכ"ל? הם היו באויבות מרה. והמפכ"ל תכנן לסיים לו את הקדנציה. אגב, קדנציה זה דבר שמסתיים. זה לא דבר שנמשך. רק במדינות דיקטטוריות, הקדנציה לא נגמרת. אני לא מדברת על בחירות שהקהל בוחר. כן, או כשאתה ג'יי אדגר הובר, וכשזה כמו הפיוץ המשפטי, וכולם מפחדים ממך, אז אתה נשאר 6 עשורים בתפקיד. כי אתה אוסף מידע על נבחרי ציבור. כן. הכי חשוב על עמי אשד, אותו עמי אשד שגילה שהוא בעצם מרטין לותר קינג, והוא גילה את עצמו פתאום בתגלית מדהימה ומהממת. אתה יודע שכל אנשי קריים מיניסטר היו מתלהמים עליו ברמות, אני הוצאתי, עשיתי כתבה ביום חמישי, מתלהמים עליו ברמות, קוראים לו בשמות גנאי, כי הוא מנע מהם להפגין מול ידידו אביחי מנדלבליט, והוא עצר עורכת דין דתייה שומרת שבת במחוז שלו, נעצרה. כן, ופנו אליו והוא הורה לעצור אותה, בגלל שהיא אמרה למנדלבליט פרשת משפטים בושה. אומרת בזהירות, אמר לי קצין בכיר שם, שהיה מעורב בחקירה, גם הקצין עצמו, השוטר עצמו שעצר אותה, ביקש אישור מהממונים, אמר היא דתייה, אולי... אז אנחנו לא בטוחים שזה הוא? תראה, הבחורה בטוחה שזה הוא, רק אני רוצה להיות במילים המדויקות. כן. במילים המדויקות, במחוז שלך, אירוע כזה, של לעצור עורכת דין, אסור לעצור עורכת דין, אסור, בלי אישור, אסור. להעלות אותה על ניידת משטרה, להזהיר אותה מול ילדיה, שאם היא לא תעלה לניידת, כי היא אמרה פרשת משפטים בושה, יעזגו אותה לעיני ילדיה. עכשיו השוטר שעושה את זה רע לו עם הסיפור, הוא מתחנן לממונים עליו, הוא עוצר את ההקלטה של זה, מבקש, מצטער, תעלי. אז מישהו אמר לי, אותו קצין,
במשטרה, אז שזה רק הייתה הוראה חד משמעית מלמעלה. מה עשתה עורכת הדין שירה? חסמה את האיילון? חסמה את פתח תקווה? זמברה בזמבורות? הפריעה את מנוחת השכנים? הפחידה את הילדים? פרעה את הסדר? כולה אמרה לה, מלך מנדלבליט, שקימבן לעצמו עוד ג'וב. עוד ג'וב. כבר צלצלו עליי משבוע שעבר מהפקולטה הזאת. אמרתי, יאללה, אני אניח לזה, אני לא אתעסק בזה. איך הוא קימבן לעצמו את התפקיד הזה? עוד אחד, עוד ג'וב כזה. רקטורים יש פתאום כפטריות אחרי הגשם. כפטריות אחרי הרעל. יאללה, אנחנו צריכים לסיים, אבל תגידי מה יש לך היום בתוכנית. כמובן שנעסוק בכל מה שאקטואלי ובכל מה שחשוב, ונביא את זה מזוויות פוקחות עין וזוויות שבוחנות את האינטרס הציבורי. דבר ראשון, לא את זה של גלי בערב ולא זה של הפוליטיקאים, אלא שלכם הציבור, בשבע בערב. וגם סיפורים, כמו שיש לנו תמיד, זה סיפור בלעדי טוב כזה עם זווית מעניינת. מגישת שבע בכאן 11, אל תשכחו לצפות. איילה חסון, תודה רבה לך על השיחה הזאת.